בסביבות 7:15, 7:30, קיבלנו הודעה בקבוצה המשפחתי שעידן שעידן נפצע. הוא ראה קבוצה חיילים, אז הוא צעק עליהם שהוא חייל, ואז הם פנו אליו ופתחו אליו באש. אז הוא דפק ספרינט לבית של הסבא. זה מרחק של איזה 200 מטר. שסבא רפי הוא חובש ונהג אמבולנס. רפי יצא החוצה לאמבולנס לביא תיק חובשים, ואז הם פתחו אליו באש גם כן. פגעו לו ביד, נכנסו הביתה, נעלו את הדלת, חובשו את עצמם והתפצרו בתוך הממ"ד. ידעתי שהוא שם, יונתן נעול בחדר שלו, שירלי, שמי המאמן שלהם, הוא היה ברכב ליווי ונסע הלוך חזור מנתיבות וחזרה לכפר עזה וחזרה לשובה לחלץ את כולם בתוך התופת. אז בשלב הזה אמרתי להם ולילים, יש לנו מין מוט לנעול את הממד. אמרתי להם לנעול את הדלת. ושמעתי את הירי בחוץ. מתקרב ומתקרב ושמעתי צעקות. אז התקרבתי קצת לחלון, הרמתי את האקדח. ואז ראיתי חייל. אמרתי, איזה כיף, וואלה. זה חיילים. אז הוא הסתכל עליי. פתח עליי באש ופירק את כל הבית עם הצרורות. אז אני בשלב זה השתתחתי על הרצפה. היו שם שלושה חבר'ה בחוץ. אחד יורה, עוד אחד בא לדלת הקדמי, ממש על ידי, מתחיל לבעוט בדלת, מנסה להיכנס, ועוד אחד שובר את החלון עם הרובה. אני הייתי הדבר היחיד שעמד מולם, בינם לאם אביליים. עם 15 כדורים, אמרתי, אם יבואו אחד-אחד דרך הדלת, אז לפחות יהיה לי איך לעצור אותם. איכשהו הצלחתי לעמוד על הברכיים, וראיתי פה על ידי, זרקו פנימה מין מיטן כזה. איכשהו הצלחתי לקום ולהסתתר מאחורי קיר, ואז זה התפוצץ, ואז היה שקט. לא שמעתי את הדפיקות בדלת, לא שמעתי את הצרורות ירי, לא שמעתי כלום. פיצוץ והם לא נכנסו. סביבות שעה 8 בבוקר, אז באו עלינו שלושה חיילים. ולקחו אותנו לשער. הגענו לשער קדמי. ואז רואים את יונתן. שמי זה היה כזה הקלה. רק לראות אותו. תמיד הייתי אופטימי. אם אנחנו בתור אירים, קתולים, יכולים לעשות שלום עם פרוטסטנטים, בריטים, אז כל אחד יכול לעשות שלום.
אבל לא, היום. לא. כל האופטימיות הזה הלך, נעלם. אחרי שאני ראיתי את הבן אדם הזה בעיניים, מסתכל עליי ומחייך. מעניין אותו דבר אחד, רק דבר אחד, זה להרוג אותי.